השתבח הבורא בכל עולמות, הודו לאדוני כי טוב, כי לעולם חסדו. בעזרת השם יתברך אני רוצה לתת לכם יהלום ולהאיר לכם את העיניים, בעזרת השם בנקודה מאוד חשובה. אחד הציוויים הקדושים בתורה הקדושה זה ואהבת לרעך כמוך, זה כלל גדול בתורה. ואהבת לרעך כמוך, אמר רבי עקיבא, כלל גדול בתורה. כל שכן שאדם עושה חסד ומטיב עם הנפטרים עליהם השלום. צריך לדעת שאדם נפטר מן העולם, בוודאי יש לו חיסרון. אין צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא. לא יחטא מלשון לא יחסר, שלא לו חיסרון בעולמות העליונים. ואי אפשר לתאר ולשער את הצער הגדול שיש לנשמה בעולמות העליונים שהיא חסרה מתורה ומצוות. ולכן אחים יקרים, עלינו יש ציווי גדול וחזק וחשוב ביותר, שכל אחד צריך לדאוג, בעזרת השם יתברך כמובן לכלל ישראל, כל מי שיודע על אדם שנפטר מן העולם, ואין מי שיעשה לעילוי נשמתו. בעזרת השם, והוא עושה איתו צדקה, ועושה איתו חסדים, וקורא תהילים לעילוי נשמתו, ודואג שיגידו עליו קדיש. וכל שכן אם זה סבא או סבתא שנפטרו מן העולם, והילדים שלהם לא כל כך שומרים תורה ומצוות, ולא עושים לעילוי נשמתם באמת כמו שצריך. אם זה אבא או אמא, אין מה לדבר בכלל. זה ציווי, מצוות עשה מן התורה גם, של כבד את אביך ואת אמך. ואם חס ושלום הוא לא עושה לעילוי נשמתם, הוא מזלזל בכבודם, וחס ושלום קשה עוונו מנשוא. וזה נקרא כפוי טובה, ודברים קשים כתוב על זה רחמנא ליצלן. שכמובן שאדם מחויב, לא עלינו לא עליכם, אבא, אמא שנפטרו, לא עלינו לא עליכם, אח, אחות, או איזה קרוב, איזה סבא, סבתא, אנחנו מחויבים להם, בעזרת השם יתברך. ולכן אחד הדברים הגדולים והאדירים בעולם, זה להפריד צדקה לעילוי נשמת הנפטרים, בעזרת השם יתברך, להיטיב עם הבריות, בפרט עם תלמידי חכמים, ליד הבית שלכם. כל אחד יש לו איזה כולל, יודע על תלמידי חכמים ברוך השם, כולם זקוקים, כולם משפחות מרובות, כל מה שתעשו איתם צדקה ותיטיבו איתם, בעזרת השם יתברך, זה יהיה לעילוי נשמת המנוח שאליו תכוונו. אם זה סבא, סבתא, לא עלינו לא עליכם, אבא, אמא וכולי, זה עילוי נשמה גדול ואדיר. אם זה קניית ספרים, לשים לעילוי נשמתם, ספרים שלומדים, אם זה צדקה, אם זה חסד, כל דבר, אם זה לצום לעילוי נשמתם, מדי פעם, פעם בחודש, פעם בשבועיים, פעם בשבוע, לעשות יום אחד של צום ולקרוא בו ספר תהילים שלם, זה דבר גדול ואדיר. אבל אחד הדברים החשובים ביותר, שאם אנחנו יודעים על אדם שנפטר, והוא בתוך שנה, ואף אחד לא קורא עליו קדיש, או שקוראים עליו קדיש, אבל זה, מי שקורא עליו קדיש זה לא אנשים שבדיוק יכולים להעלות אותו. כי אם אדם חס ושלום לא שומר שבת, והוא אומר את הקדיש, אז כתוב שהוא, השם ירחם, הוא לא מעלה אותו. ואולי להפך גם, ולא אולי, מי שלמד את הדברים בפוסקים, יודע שמי שחס ושלום מחלל שבת, הוא לא יכול להגיד קדיש לעילוי נשמת המנוח. ולכן מה עושים? סוחרים תלמיד חכם, נותנים לו סכום מסוים, פעם בחודש, נותנים לו איזה סכום מסוים, והוא אומר כל השנה בעזרת השם, לעילוי נשמת אותו אדם שנפטר. או אם זה ההזכרה שלו, כן? בעזרת השם יתברך. סוחרים תלמיד חכם, בן תורה, שיגיד עליו קדיש, בעזרת השם לעילוי נשמתו. ואחד הדברים זה אמירת הקדיש. אמירת הקדיש לעילוי נשמת המנוח אי אפשר לתאר, ואי אפשר לשער את העילוי נשמה, שאומרים את הקדיש כמו שצריך, את ההפסקים, להפסיק בין הדבקים, דוגמה, התגדל והתקדש, שמה רבה. אתם רואים את השינים? שין שין. אם אדם, חס ושלום, כן, אומר את הקדיש במרוצה, ודאי שהוא מפיל אותיות, וכל אות בשמיים זה החלות. כמו שכתוב בפרקי החלות לרבי עקיבא, אם לאותיות ידרוש, צא ולמד מדברי רבי עקיבא, כל אות שהיה עושה תילי תילים בכל הקוצו של יוד ותגין, היה עושה תגין לאותיות והיה אומר שכל תג ותג יש עליו תילי תילים של הלכות. קבוצותיו טלטלים, מה שדרשו רבותינו, תילי תילים של הלכות ואין סוף החלות. וזה רק דוגמה קטנה, התגדל והתקדש, שמה רבה, כן, שין שין, או בזמן קריב ואמרו, כן, בסייעתא דשמיא, בזמן קריב ואמרו, קריב נגמר בבית ואמרו מתחיל בוו. אם הוא אומר את זה מהר, אז הוא מפיל את הוו. בזמן קריב ואמרו, עם הבית גם קריב וגם ואמרו. יש בזה הרבה מה לדקדק, את הקופים וחפים, את החטים וחפים. צריך להגיד את זה כמו שצריך,
בעזרת השם יתברך, כן, ולהפיק את ההי, שמי רבה, שמי רבה, שמו של הקדוש ברוך הוא ולא שמי, כן, בעזרת השם יתברך, ולדעת את הכוונות של האמן יש מרבה, יהי שמי רבה מברך, יש מו הגדול שם הוויה י' כו' כי ישלם, הכיסא ישלם, עם החזר העמלק, להקמה שכינתה מאפרה, לעילוי שכינת עוזנו ביד משיח צדקנו ולבניין בית מקדשנו, ולעילוי נשמת כל מתי עמו ישראל, ולהציל את כל הנשמות שנמצאות בעולם התוהו, ולבטל את מידת הכעס, ולזכות להיות בעל תשובה ללב טהור ברע לאלוהים, ורוח נכון חדש בקרבי. ולכן שאדם ירא שמיים, בן תורה, תלמיד חכם, בעזרת השם יתברך, שומר את הקדיש, לעילוי נשמת הקרוב שלנו, זה דבר גדול ואדיר. אי אפשר לתאר ולשער את החסד של אמת שעושים עם המנוח. וגם לעילוי נשמתו, לימוד התורה, עסק התורה, הצדקה, המסירות נפש במצוות שאדם עושה ומכוון לעילוי נשמת המנוח, אי אפשר לתאר ולשער את החסד של אמת שאדם עושה עם המנוח. לכן כל אחד ישתדל, יש לך קרוב, יש לך קרוב, לא עלינו לא עליכם, שנפטר, אל תעמדו מנגד, להשפיע עליו ולהיטיב איתו, כי הוא ממש זקוק. אדם שחי רעב, הולך ואוכל, אדם קר לו, הולך ומתכסה. אדם שנפטר מן העולם כבר לא יכול לאכול, לא יכול להתכסות. הצער שיש לו אי אפשר לתאר ולשער. כשעושים לעילוי נשמתו, עושים איתו חסד של אמת, ופודים אותו ממדינה של גיהינם, או מכף הקלע,